האומנות בינינו. חיבור מדהים. פוקס. כן. מבחינתי, אנחנו ברית בנקר. אני לעולם לא אכתוב עידן על פתק, לעולם. לעולם. טוב, יצאנו קצת החוצה להתאוורר. איתנו מייק בן יעקב, הוא מפקד יחידת הכלבנים לישראל. שלום מייק. שלום, שלום. ככה כמה מילות רקע, מדובר בארגון אזרחי. ארגון אזרחי, אנחנו עוסקים בעיקר באיתור נעדרים ברחבי הארץ. כן. ואנחנו קיימים 20 שנה. Mm-hmm. ועובדים להציל נפשות בישראל. לפני 20 שנה, אם אני אתקן אותי, אם אני טועה, תקופה ביטחונית מאוד קשה בישראל, האינטיפאדה, יש לזה קשר לאינטיפאדת אל-אקצא? כן, כן, בהחלט. אנחנו, כשפתחנו את הארגון, זה היה לתת תוספת ביטחון לתושבים ביהודה ושומרון, ולא רק. ועם הזמן, לפני כ-10 שנים, פנו אלינו מהכבאות, קצין חילוץ ארצי, אם נוכל לעזור ולהכין כלבים שיכולים לאתר נעדרים. אז חשבנו שזה משהו פעם בחודש, נצא, הרי יש כל כך הרבה יחידות וכמה נעדרים כבר יש בארץ, אבל הופתענו לראה שבאמת יש צורך גדול וזה דבר שנופל בין הכיסאות, וראינו שבאמת צריכים אותנו. היום כבר יש לנו עשרות כלבי הצלה לאתר נעדרים, ואנחנו יוצאים כמעט כל יום לאירועים מאוד קשים. יש כ-4,000 נעדרים בשנה בישראל, נכון? אלה הנתונים. מכל מיני סיבות, בין אם זה אירוע שחשוד כפלילי, בין אם זה אנשים עם דמנציה שפשוט נעלמים. איך אתם עוזרים? מה אתם עושים כדי למצוא? תראה, תורה שלמה לחפש נעדר, צריכים ללמוד את הפרופיל, צריכים לסווג את רמת הסיכון. ברור שאנחנו לא יוצאים ל-4,000 אירועים, אבל יש 300-400 אירועים קשים, כן. שבאמת יש סיכון גבוה, ואנחנו יוצאים, בונים את הפרופיל, יוצאים עם כלבים, עם סוסים, עם רחפנים, עם כל מה שצריך, ואנחנו מחלקים את תאי השטח ומחפשים. לאחרונה השתתפתם בחיפוש שהתגלה בסופו של דבר בתוצאות חמורות מאוד בגופה שנמצאה בפתח תקווה, נכון? בחורשה. השתתפתם, זה היה לפני כמה שבועות? לפני כמה ימים, ממש לפני כמה ימים, הלוויה הייתה לפני יומיים. רונה הילו, הקמנו חפ"ק, חברת הביטוח הראל עזרו לנו, ממש נתנו לנו את הבניין שלהם לעשות את החפ"ק, ותשעה ימים חיפשנו אותה עד שאיתרנו אותה. מאות מתנדבים הפעלנו, רחפנים, כלבים וכל מיני אמצעים אחרים, עד שהגענו אליה, זיכינו עוד תא שטח ועוד תא שטח והגענו אליה בסוף. מי איתך כאן החבר'ה? זה כלבנים, מתנדבים, צדיקים שנמצאים ביחידה, שהם בעצם מקדישים את חייהם להציל אנשים. וראוי לציין שאנחנו הצלנו עשרות ומאות אנשים במהלך השנים שהיו מתים או גופות שמעולם לא היינו מביאים לקבורה, וזה בזכות הכלבים, בזכות המתנדבים היקרים שנמצאים פה. מייק, אתה לא סתם כאן, יש עניין שבגללו באתם, אתם בעצם מחפשים, אתם בקמפיין גיוס, כי מה, יש מצוקה. יש מצוקה קשה. צריכים להבין שבתקופת הקורונה יש יותר ויותר קריאות לעזרה, זעקות לעזרה, ואנחנו חייבים להיות שם בשביל אנשים שקוראים לנו, אבל יש הרבה פחות משיבים, יש הרבה פחות תרומות, אנשים שדואגים לכל מיני קרנות שהיו עוזרים לנו. ואנחנו, אני, אפילו אם אני עוצם את העיניים, אני לא יכול לדמיין מצב שאנחנו לא נהיה שם, שהיחידה לא תהיה שם, שחלילה נצטרך לסגור את היחידה ולא נוכל לענות ולהגיע לאותם אנשים שזועקים לעזרה. תתאר לעצמך, אישה שוכבת שם בשדה, והיא כבר איבדה את כוחה, היא לא יכולה לקום, והיא מחכה, והיא רואה מסוק למעלה, אבל אף אחד לא מגיע אליה. ואז אנחנו מגיעים עם הכלבים ומצילים את החיים שלה, או במקרה האחרון, לפחות מאתרים אותה, להביא אותה לקבורה. מה נעשה אם לא תהיה יחידה כזו? איפה קמפיין הגיוס נמצא? הקמפיין הגיוס זה מצילים על 4. אפשר לעשות בגוגל, אנחנו יחידת הכלבנים לישראל, והשם הקמפיין זה מצילים על 4, ואני פונה לציבור הרחב, אנחנו נמצאים שם, והיינו שם, ובעזרת השם נהיה שם בעזרתכם, אבל אנחנו צריכים עזרה כדי להמשיך להציל נפשות בישראל. מייק בן יעקב הוא מפקד יחידת הכלבנים בישראל, תודה רבה גם למתנדבים ולכלבים החמודים שהיו כאן, כל הכבוד לך. מצילים על 4 זה שם הקמפיין שלהם. נועה, בחזרה אלייך. Okay, אנחנו יוצאים להפסקה קצרה ומיד חוזרים בלוקים שווים מתחת ל-100 שקלים לחג שמתקרב אלינו.